אני גל דן, בן 25, לומד בקריאה אקדמית אונו, מוזיקה. החלום שלי, ומה שאני הולך לעשות, זה להופיע על במה עם שירים שאני כתבתי והלחנתי. אונו זה הדרך שלי להגיע לשם. ללא ספק לבוא ללמוד פה באונו. באמת, אני רואה איך אני התקדמתי, ואני גם רואה לאן אני הולך להתקדם ולאן אני הולך להתפתח, ואיך זה הולך לעזור לי בחלום שלי ואיך זה עוזר לי להגשים אותו. זה לא ספק להגיע לפה לאונו, כי מה שיש כאן אין בשום מקום אחר.